אני מחכה לפגישה. זה לא היה ארוך. רד מהחוק הזה, דודי. תפסיק לעשות דווקא ותתחיל להפעיל את השכל. אוקיי. בגלל שביקשת כל כך יפה. הבנתי מה אתה בא לעשות. לקדם חוק שיגרום לכוחי להפעיל את המנגנון סחיטה שלה ולתפוס אותה על חם. אחלה רעיון, באמת. רק תחליף חוק. שמעת את זה, ואין איזה סיכוי, חבל על הזמן שלך. את יודעת, זה מרגש אותי שחשבת על הזמן שלי. ובטח שאין איזה שום קשר לזה שהחוק הזה מלחיץ אותך ואת הבוס שלך. ואם לא אכפת לך, אני מחכה לפגישה. מה אתה רוצה ממני, תגיד לי? מה אתה רוצה? מה? למה אתה כל כך כועס? מה? הרי כבר עברת, המשכת עם חמותל. שכחת ממני כשאני עוד בכלל לא קרובה לי לשכוח ממך. Lonely shadows following me. Lonely ghosts come calling. Lonely voices talking to me. Now I'm gone, now I'm gone.